דיברנו בחלק הראשון של ההרצאה, דיברנו על התנהלות, איך אנחנו מתנהלים, מה אנחנו מדברים עם הדיירים, הסכם שכר טרחה. דילגנו, בכוונה, נושא של ליפוי כוח. אמרתי שאנחנו עושים בדיקות. לצורך הבדיקות, במיוחד אם מדובר על מינהל, אנחנו נידרש ליפוי כוח. לא פעם עולה השאלה איזה ליפוי כוח אני אקח. רוב עורכי הדין יגידו, תיקח ליפוי כוח תכנוני, זה ליפוי כוח שמספיק לך לצורך הבדיקות, ואני מסכים. עם זאת, בדרך כלל, כשאני מייצג דיירים, אני דורש ליפוי כוח מלא, ליפוי כוח אפילו בלתי חוזר, כבא כוח הדיירים. מראש, לא יוצא לי הזדמנות הרבה פעמים להחתים את כל הדיירים. אם אני כל פעם מחתים אותם, כל פעם על ליפוי כוח חדש, לא נצא מזה. לכן, שוב פעם, אם יש אמון בין הדיירים לעורכי הדין, יחתמו לי על ליפוי כוח הזה. לצערי, נוצרה איזושהי אווירה והרגשה עם עורכי דין שלא פעם דיירים מפחדים, הוא משמע, אני נזהר לתת ליפוי כוח כזה. זה מוגבל, זה ממילא מוגבל לזכויות? כן, אבל ליפוי כוח... לא, אני מדבר על ליפוי כוח שיקבל בא כוח הדיירים, לא מדבר על ליפוי כוח שאני אעביר ליזם. שימו לב, שימו לב, יש מספר ליפויי כוח במסגרת פרויקטים של התחדשות עירונית. יש ליפוי כוח תכנוני, שאני נותן אותו גם לבא כוח הדיירים בשלב שאנחנו נדבר עליו בהמשך, שיוכל לעשות את הבדיקות שהוא רוצה, לא נותן לו ליפוי כוח מלא, ליפוי כוח תכנוני, הוא יעשה את הבדיקות בוועדות התכנון, והוא יקבל את ההחלטה האם הוא מעוניין לבצע את הפרויקט. יזם ייתן החלטה, הוא בא כוח היזם, והם יבדקו האם הם מעוניינים לבצע את הפרויקט או לא. אז זה לגבי ליפוי כוח שלו. לגבי ליפוי כוח בלתי חוזר, שימו לב שאנחנו מייצגים דיירים לא לשכוח לדרוש ייפוי כוח לביטול הערת הזרה. גם אם זה תמ"א 2 וגם אם נתנו בתמ"א 1 הערה, דיברנו למי שלא היה פה, למה כן לתת הערת הזרה. אם נתנו, לקחת ייפוי כוח. לא פעם, וזה החיסרון, אני רואה ונתקל בפרויקטים של תמ"א 2 בעיקר, שיש הערות הזרה, שאתה צריך לרדוף אחרי העורך דין של הדיירים, כדי שייתן לך את ההסכמה לרשום, להעביר זכויות לרוכש חדש. לכן, אני רוצה לשמור את השליטה אצלי. ככל שאנחנו מתקדמים יותר, אנחנו רואים שבא כוח הדיירים מחזיק אצלו את טיפוי הכוח. הוא אומר, שמה, למה אתה צריך, הוא אומר לבא כוח היזם את טיפוי הכוח? לרישום בית משותף? בוא ניתן לך את הרישום, אני אחתום לך על המסמכים, בשלב מאוחר יותר, אתה לא צריך טיפוי כוח בכלל. לכן אני אומר, אפשר כבא כוח דיירים שמלווה את הפרויקט עד הסוף, לא לתת את טיפוי הכוח בכלל. יש לו ייפוי כוח, אנחנו כבא כוח הדיירים נתחייב לחתום לו על הכל, ורק לצורך רישום הבית המשותף, אם תלוי בפרויקט הספציפי, נעביר את טיפוי הכוח לבא כוח היזם, על מנת שישלים את רישום הבית המשותף. אבל אין לו צורך בייפוי הכוח עד אז. יכול לומר לכם, בפרויקטים שלפני כמה שנים, היינו מקבלים כבא כוח יזם, ייפוי כוח בלתי חוזר. יכול להראות לכם עשרות פרויקטים שאנחנו מחזיקים ייפוי כוח בלתי חוזרים מהדיירים. אפשר לעשות איתם הכל, דרך אגב, ייפוי כוח בלתי חוזר מלא. נשמע, שוב פעם, אני בטוח לא אעשה בו שימוש, אבל תלוי מהידיים שאליהם היו נופלות ייפוי כוח כזה. לכן, אם אני מייצג דיירים, לא לתת את ייפוי הכוח לבא כוח היזם, למה אנחנו גם חשופים אחר כך, אם הוא יעשה איתו משהו, גם אנחנו חשופים, להיזהר. נושא אחרון שדיברנו עליו, וחשוב לי להדגיש, זה נושא, לפני שמגיעים לחוזה מחר, אנחנו מנהלים מסע ומתן. כמו שאתם רואים, הזמנת יזמים נבחרים להציע את ההצעות שלהם, ואז ניהול מסע ומתן, לא רואים את זה טוב כל כך? אין בעיה, יהיה לכם את זה באתר. ניהול מסע ומתן. לפני שאנחנו מגיעים להסכם, שאל אותי, מישהו גם בהפסקה, רגע, אני מגיע להסכם, עוד לא ניהלתי מסע ומתן. אז רבותיי, צריך לנהל מסע ומתן, אל תנהלו אותו לבד. תדאגו שיהיה איתכם תמיד לפחות אחד או שניים מהדיירים. לא פעם אני רואה טענות... מהוועד. דיירים, הוועד הוא חלק מהדיירים. שיהיה איתכם נציג של הוועד, יישב איתכם. לא פעם אני רואה טענות כנגד עורכי דין, שיש להם סכסוך עם הנציגות או עם הדיירים, שבאים וטוענים שיש לו קשר ליזם, הוא ישב עם היזם, היזם הבטיח לו דברים, הוא מייצג דיירים בפרויקט אחר, ולכן הוא התקדם עם אותו יזם, להיזהר. אנחנו לא רוצים להיות שם, אנחנו לא רוצים למצוא את עצמנו
בתביעות רשלנות, או בכלל בתביעות עם דיירים. לכן, זמינו אתכם נציג של הוועד, שישב איתכם בישיבה, או אפילו המלצה שלי שכל הוועד יסגור את התנאים העסקיים, אנחנו לא צריכים לסגור תנאים עסקיים, אנחנו יכולים ללוות, אנחנו יועצים של הוועד. לכן, שהוועד יסגור את התנאים העסקיים, ואנחנו, אם אנחנו נראה שבאמת יש פה משהו שמגיע להם יותר, נוכל לייעץ להם. אבל שהם יסגרו את זה, יהיה אחר כך מפרט טכני לשאלה של חלק מהאנשים בהפסקה, אני רוצה מפרט טכני לפני העסקה. אין דבר כזה שנתחיל לחתימות ואז נצרף את המפרט הטכני. גם כאלה חוזים אני רואה. סליחה. כשאני מייצג דיירים, אני דורש לראות מפרט טכני לפני שאנחנו עושים את העסקה, לפני החתימה על החוזה. מה אנחנו רואים הרבה פעמים? חוזה חסר. גם בדיקות רוצה. כבר, שעשה דיברנו, בדיקות. אנחנו רואים חוזה שכתוב, מפרט טכני יצורף בשלב מאוחר יותר. אין דבר כזה. לכל הפחות מפרט טכני. אם היזם יבנה. עכשיו, מה עולה בעניין הזה? אם במידה והיזם לא יצליח לאשר בוועדה את התוכניות שהוא הבטיח לדיירים, ואנחנו נתייחס לזה בחוזה, כי זה לא כמו עסקת קבלן רגילה, שיש פה מצגים טרום חוזיים, דרך אגב, זו סוגיה מאוד בעייתית בתאמה, אנשים מציגים מצגים טרום חוזיים שהם למעשה בית המשפט יראה בהם כחלק מהחוזה, ואנחנו צריכים להבין שהמצגים האלה א' מחייבים, ולכן שאנחנו מייצגים, אם אנחנו מייצגים יזם, ואם אנחנו מייצגים דיירים, נזהיר אותם מכך, שאם במידה ויש שינוי במצגים שהוצגו בפנינו, לגבי שטח הדירה, לגבי מה התוספות שנקבל, גם בתמ"א 1, גם בתמ"א 2, במקרים כאלה, מה יקרה ו? לדוגמה, אם אישרו את הפרויקט, רק לא ניתן לבנות מרפסות. לא קורה בהרבה ערים, אבל יש ערים שזה קורה. מה יקרה באותו מקרה? לתת מנגנונים שלא יבטלו את העסקה. הרבה פעמים אנחנו רואים מנגנונים, אם במידה ולא אישרו את הדירה כמו שהיא, בסטייה של 2%, רשאים לבטל את העסקה. יש עסקאות. לכן, תבנו מנגנון נכון, ואתם תראו את זה בהסכם, את מה שאני אומר, מנגנון שבא ואומר, אם לא זה, מה יקרה? ואם לא זה, מה יקרה? זה מנגנונים שלא תמיד קל להעביר אותם דיירים, איך אמר לי אחד החברים בהפסקה, אצלי, נגיד בפרויקט, ידרשו שאם לא יהיה ממד או לא, במקרה ממד זה די ברור, אם לא תהיה מרפסת, לא רוצים את הפרויקט, זה שווה הרבה כסף באותו מקום, לא רוצים את הפרויקט. אני בא ושואל, איך פתחנו את ההרצאה? מה המטרה של הפרויקט? חיזוק המבנים, רבותיי, תסבירו את זה לדיירים. זה אבסורד סליחה שאני אומר את זה ככה בחדר סגור, אנחנו שני אנשים, מותר להגיד את זה פה, אנחנו יוצרים את זה אצל הדיירים. לא פעם אנחנו, עורכי הדין, יוצרים את כל העניין אצל הדיירים. זה פחות מעניין את הדיירים. אין ספק בכלל. וזה לא סקסי לבוא ולדיירים ולהגיד להם, רבותיי, המטרה היא חיזוק. אני בא ואומר... אני רוצה חיזוק בתור דייר, אני אקח קבלן שיבנה לי חיזוק באיזשהו... ולא נותן זכויות של 10... אוקיי, רבותיי, שנייה. אני שמח שזה יצר... שימו לב. רבותיי, רק שתדעו, היתרון למי שמתעסק בפרקטיקה, שאני מעלה דברים שאני חי אותם. זה לא דברים שאני ככה רק מדבר עליהם. אני מלווה איזה פרויקט, שניים אולי, שאני מכיר איך להתנהל עם דיירים, להתנהל באופן אישי עם דייר או שניים, ואני גם מחתים דיירים באופן אישי. דיירים צריכים את האמון ולראות מול מי הם נמצאים בסופו של יום. לכן, קל להגיד, המטרה שלנו שאם מגיעים למבוי סתום, והצעתי את זה בהפסקה לאחד החברים, לא פעם, אפשר להגיע לצד ג' ליועץ חיצוני, לבורר. בוא נלך, היזם, רבותיי, קחו הצעה לדוגמה שקרה לנו בפרויקט. לקחנו, ביקשנו מהיזם דוח אפס, אמרו, שמע, אתה טוען שהפרויקט לא כלכלי אם תבנה את המרפסת או אם תיתן איזושהי תוספת, בוא תראה לי דוח אפס, לא אתה, שהדוח כללי לגבי כל יזם שיבוא, שהדוח אפס הזה מלמד שהפרויקט לא כלכלי, אם תבנה את התוספת הזו. הגענו לבורר, בורר לא כבורר שיחליט עכשיו החלטה, בורר שיעזור לצדים, אין מגשר, יעזור לצדים להגיע להחלטה, ואותו מעין בורר מגשר, בא ואמר, רבותיי, אני דרך אגב הייתי אותו רגע בורר מגשר הזה, אתה רואה את הפרויקט, אומר שמה לא יהיה פרויקט, אז אתה תבוא ותגידו לי, אוקיי, אז אנחנו לא נעשה את הפרויקט, יבוא יזם אחר.
אבל אין, יש דוח אפס שמלמד אותנו שהפרויקט לא יהיה כלכלי. זה לא שהיזם בא אומר לי לא כלכלי סתם, כי הוא רוצה את הפרויקט ככה. לכן צריך לבדוק את המקרים, ודוח אפס עולה לא מעט כסף. לכן לא פעם יבוא היזם ויגיד, שמע, אני לא הולך לעשות דוח אפס. אז אני מוכן לקבל את זה. דוח אפס זה דוח שמלמד, יש כמה סוגי דוחות אפס שלא יבלבלו אתכם. יש דוח שעושה יזמים, זה דוח אקסל נקרא. זה דוח שעושים באקסל, היזם בודק מבחינתו האם הפרויקט כלכלי. זה לא דוח שהכין אותו שמאי. יש שמאים שמוכרים על ידי הבנקים, בדרך כלל לוקחים אחד כזה. אני רוצה לראות שמאי, לא דוח שהוא הכין לי באקסל. זה ברור שהוא יכול לעשות לי את הנתונים שלו. גם נושא הכדאיות הכלכלית הוא נושא מאוד מאוד גבולי למי כלכלי 10% ולמי 20%. שימו לב שתדעו שמאי, שתדעו בעניין הזה שהבנקים היום מאוד מאוד בודקים טוב את הדוחות האלה, ואם כבר הוצאתם דוח אפס לפני, זה יכול לסייע לכם. כי לא פעם גם לאותו יזם הוא ידע אם הבנק בכלל ילווה את הפרויקט או לא. סתם ככה בהערה, בפרויקט פינוי בינוי, בא כוח הדיירים, ואנחנו לא יודעים בפינוי בינוי את ההשבחה. מה יהיה ההשבחה? לפעמים יש פטור, לפעמים אין פטור, צריך לפנות לשר הפנים, ראש העיר ימליץ בפני שר הפנים והוא צריך לאשר. אז על זה עומד הפרויקט לא פעם. אם יהיה תל השבחה לא יהיה פרויקט, ואם יהיה פטור מתל השבחה יהיה פרויקט. אז גם פה קובעים שאם ההיטל יהיה עד מספר מסוים, עד 5%, 10%, יהיה פרויקט. לכן אני אומר, ההסכם צריך לגלם מצבים, לכלול מצבים שעלולים להיות, וההסכם יהיה בתוקף. תבינו, להחתים כל פעם את הדיירים, זה לא פשוט. כל פעם יורה דייר. ניהול מסע ומתן, ניהלו מסע ומתן, יודעים מה התנאים העסקיים, מה התנאים העסקיים התנאים בין הצדדים, ואנחנו הולכים לבחור יזם. לפעמים יש לנו הצעה, 2, 3, שעונות לקריטריונים. שוב פעם, הדיירים יבחרו את ההצעה, אנחנו יכולים לייעץ להם. אל תיכנסו לפן העסקי, תמיד אני אומר לעורכי דין, תיזהרו מהעניין העסקי, אנחנו לא אנשי עסקים, אף על פי שחלקנו עושים גם עסקים, אנחנו עורכי דין. לכן לתת להם לקבל את ההחלטה. קיבלו את ההחלטה, קיבלנו, כמו שאמרנו, מפרט טכני, הדמיה, חברות מכובדות היום שעושות, נותנות הדמיה, מבחינות חוברת. רציתי להביא, לא הספקתי, חוברת, דוגמה. מה? זה עוד הדין לעומת מה שאני מכיר. נכון, מכיר את החוברת גם. יוצאות הדמיה, שמראה את הבניין, מראה גם שהחברה מראה... רבותיי, שנייה. החברה עשתה בדיקות, הייתה בעירייה, בדקה מבחינה תכנונית, יש מה שנקרא ועדה מכינה. אף על פי שאנחנו לא בעניין התכנוני, ניתן לפנות לוועדה, בחלק מהרשויות יש ועדת התחדשות עירונית אפילו, שהיא באה ובודקת מה ניתן יהיה לאשר. לכן שיזמים יגידו לכם, אני צריך לעבור ועדה, ניתן לעשות בדיקה ראשונית לפחות לגבי הפרויקט, חברות גדולות לא יבצעו פרויקט בלי לעשות את הבדיקה הזו. לפני החתימה. שוב פעם, יש פרויקטים לא כלכליים, שהם על הגבול, שיבוא היזם יגיד, שמע, בשביל בדיקה כזו, אני חייב לעשות מדידה. מדידה זה שבא מודד, מודד את גבולות המגרש. לא מה שכתוב בנסח, הוא עושה בדיקה. כל דבר כזה זה הוצאה. בפרויקטים שהם גבוליים, לא בטוח שהיזם יסכים להוציא את ההוצאות האלה לפני. לכן, שוב פעם, לדעת לתמרן בין עסקה לעסקה. בחרנו, יש לנו מפרט טכני, יש לנו את החוברת, לדאוג אם התקדמנו ובחרנו ביזם, כל דייר יקבל חוברת כזו. אני אתן לכם עוד תביעה שכרגע מתבררת כנגד עורך דין, שהוא הגיש את התביעה והגישו כנגדו תביעה שכנגד. תודה על העזרה. תביעה שכנגד. צריך. לא, בסדר. ובתביעה באו ואמרו על אותו עורך דין, ואני אשמע ככה, חלק אומרים כן, חלק לא, באו ואמרו, למה החתמת, זה היה במקרה תמ"א 2, למה החתמת, זה כמה כניסות, למה החתמת את כולם על חוזה אחד? הם לא חשבו לטעון, הוא טען כנגדם, אז הם טענו כלפיו. אני במקומו הייתי מוותר על התביעה הזו, זה רק עושה לו נזק מבחינת שם, אבל בשביל, גם אם זה 100,000 שקל, הנזק שיהיה לו מזה ועוד יתווצר לו מזה הוא הרבה יותר גדול. לכן, אמרנו קודם להיזהר והסכם שכר טרחה. באותו מקרה באו ואמרו, החתמת את כל הדיירים על הסכם אחד. באו וגם הייתי צריך לתת חוות דעת בעניין. דעתי שנכון שהיה עדיף שלא להחתים את כולם על הסכם אחד. יתרה מזו, במסגרת תמ"א 1, אני יכול גם להגיש לגבי כל כניסה בנפרד. לכן,
לפחות היה צריך להחתים כל כניסה בנפרד. ברור שהוא לא צריך, לא חייב, אני מדבר... למה? אמרתי, שנייה, כי ניתן, שנייה, ניתן לבצע גם בכל כניסה בנפרד את הפרויקט. לדוגמה, יש לי שתי כניסות. אני לא חייב לבצע את כל הפרויקט. לכן, כדייר, החלתי לבוא ולומר, נתקע לי הפרויקט בעקבות זה שלא החתמת את הכניסה הזו בנפרד. נכון, אבל אני אומר, ברור לי שאם אני הייתי צריך להחליט בתיק הזה, הייתי מגיע למסקנה שזה נימוק די כדי למצוא על מה לתקוף את אותו עורך דין. עם זאת, מפה נולד נושא, שתחתימו כל כניסה בפני עצמה. יש לכם 8 דיירים בכל כניסה, אותו חוזה. אבל תחתימו כל כניסה בפני, אל תחתימו חוזה אחד את כולם. תעשו טבלה שיש שמות, אני רואה חוזים, שאתה פותח את העמוד, רואה קשקושים. איך תדע מי חתם, מי לא חתם? זה אמיתי, אני אומר לכם מה קיים בפועל. עשו טבלה עם שמות. עזוב, הכי נכון, אני מדבר איתך מה יפה. אותה סיבה שאמרתי לך קודם, כיוון שהיכולות התכנוניות של כל כניסה וכניסה הן שונות. ולכן לעשות חוזה אחד לכולם, זה לא נראה לי רציני. אז אמרנו, צריך להכין לכל כניסה, לכל כניסה להכין חוזה, ושתהיה טבלה עם פירוט שם הדייר, ולא חתימות על העמוד, תנחש מי חתם. בסדר? חתמנו רבותיי, אני רוצה להספיק. בכמה דקות לפחות לפתוח את החוזה. חתמנו, התקדמנו עם הקבלן, בא כוח היזם, בא כוח הדיירים, טיוטת חוזה. נשאלת השאלה, רבותיי, נשאלת השאלה, מי כותב את החוזה? פעם זה לא היה, זה היה ברור שבא כוח היזם שולח חוזה. כבר לא ברור. אני בא וטוען, אני, שאני מייצג דיירים, אני כותב את החוזה. זה לא שזה מקל עליי בעבודה, מקל עלינו קצת, אבל אני אומר את זה דווקא שיש פה בעיה. אם נתתי ליזם לרשום את החוזה, אם אחר כך ירצו הדיירים לטעון איזה שהם טענות לגבי ההסכם, לא כלפי עורך הדין, כלפי היזם, לגבי כל מיני טענות כיפוח וכאלה, יהיה להם הרבה יותר קל. נגד המנסח. נגד המנסח. לכן צריך לחשוב על זה. עם זאת, אני עדיין בעד שאנחנו מייצגים דיירים, יש לנו חוזה שאנחנו מכירים, שאנחנו... הוא בנוי לפי מה שאנחנו יודעים מבחינת ערבויות, מבחינת, שוב פעם, תלוי אם זה תם אחד או תם השתיים, לשלוח את זה לבא כוח היזם. בוא נאמר ככה, לא פעם אנחנו רואים מתחילים להתנצח, בא כוח היזם, לא, אני רוצה את ההסכם שלי, לא להפיל עסקאות על זה. זאת אומרת, בואו נזרום גם בשביל הדיירים, סך הכל יש פה מטרה מאחורי הקלעים, צריך להוציא פרויקט לפועל. רואה על זה, נופלות עסקאות. אחרי דין, מתחילים להתנצח, לא, אני כותב, אל תעמדו על זה. לשים לב, אנחנו כבר נראה חוזה, לשים לב שהחוזה בנוי בשלבים. אנחנו מגיעים לשלב של החוזה, השלב האחרון, לפני שאנחנו מתחילים היתר בנייה. אנחנו צריכים לבנות שההסכם בנוי עם מועדים. יש לנו מועד להגיש בקשה להיתר. תוך כמה זמן היזם יפעל בעירייה להגיש בקשה להיתר. מה לפני זה חסר לנו? זה השלב מול היזם. חתימה. חתימות. כמה זמן להחתים את החוזה? יכול להיות לי חוזה שאני אבוא ויאמר 120 יום הוא צריך להחתים את כל הדיירים. בתמה אחד אנחנו מדברים רגע. אם הוא לא יחתים תוך איקס הימים, רשאים לצאת מהעסקה. אנחנו מדברים, אני כבא כוח יזם, אנחנו מדברים כבא כוח יזם. אני כותב עכשיו חוזה כבא כוח יזם. אומר, שאם לא חתמנו תוך הימים האלה, ניתן לקבל אורכה של 4 חודשים נוספים. אל תגבילו יותר מדי. תנו מדרגות. אם החתמתי 50% תוך תקופה, תן לי עוד אורכה. אל תגבילו מראש את מצב החתימות שהתחלתם להחתים, ואז יהיה דייר אחד שרוצה להפיל את העסקה והוא יסתמך על הסעיף הזה. עם זאת, לכן תבנו את זה במדרגות מתאימות, שכל פעם יש התקדמות. שנייה. למה אני מדגיש את זה? יש חברות, מה זה חברות? הרבה חברות, שמחזיקות פרויקטים היום, שניתן להוציא אותם לפועל, ניתן להוציא אותם לפועל, אבל בגלל שהם תקועים עם איזה יזם, שלא ניסחו את החוזה נכון, תקועים איתו. הוא מנסה למצוא מישהו להעביר אליו את החוזה. אבל אותו עורך דין לא דאג להגדיר את המועדים טוב, מה הוא כן דאג, שזה נכון, אבל לא פותר את הבעיה, הוא דאג לשים סעיף בחוזה, שהוא סעיף טוב, לדאוג שיהיה כזה, שלא ניתן להסב את החוזה. וזה סעיף קריטי, רבותיי. דיירים.
לפחות אחד הוא דאג בא כוח הדיירים לסעיף נכון. הוא דאג שהיזם לא יכול להעביר את הפרויקט למישהו אחר. מה אנחנו מונעים בזה? מה שדיברנו כרגע לשאלה, שקבלני קולות כאלה לא יוכלו, החתימו אותנו, הם לא יכולים למכור ולהשתמש בזכויות שלנו. עם זאת, לשים לב שיש מנגנונים שאפשר להעביר X מניות, לא צריך גם להגביל 100% מניות. יכול להיות מצב שהחברה רוצה להכניס שותף לחברה. אי אפשר להגביל אותה, סליחה? הוא יישאר בעל השליטה, וגם כן צריך להגדיר בעל השליטה בחברה, ועדיין צריך אישור ועד. מה הפחד שלי כל פעם לחזור לדיירים? יותר מדי חזרה לדיירים עלולה לתקוע את הפרויקט. כי אז יכול להיות שמישהו פתאום נשאר לו איזה שהם, איזה משהו שלילי עם הקבלן, שהוא לא קיבל את כל מה שהוא רוצה, והוא יגיד אין בעיה, הקבלן, אני אחתום על החוזה, הקבלן יגיע אליי אחר כך, אני צריך לאשר את התוכנית, אני אתקע אותו. לכן, ושוב פעם, זה תלוי בכל פרויקט. אנחנו נזהרים, מתי אנחנו נותנים כוח לדיירים. יש חוזים שאנחנו משאירים כוח בכל שלב ושלב לדיירים. הגשנו בקשה להיתר, צריך לתת לדיירים, לראות את התוכניות, לפני שהגשנו את הבקשה. יש לדיירים איקס זמן להחזיר לי את התוכנית עם ריג'קטים. זה לא טוב. כבר אנחנו מציגים בעיה, אחרי זה נגיד טוב או לא טוב. שנייה, רבותיי, שנייה. אם זה לא היה מעניין, לא הייתי מעלה את זה. לכן אני בא ואומר שאנחנו מגיע, כל דבר שאנחנו נותנים, לשים לב שהוא עלול ליצור בעיה. הוא נכון. נכון שהיזם לא יכול להגיש איזה תוכנית שהוא רוצה. איך אנחנו מונעים את זה? כמו שאמר הבחור קודם לכן, שהוא העלה. אנחנו מבקשים ממנו להציג את התוכניות קודם לכן. שוב פעם, אם זה אפשרי מבחינה כלכלית, לא כל פרויקט יסכימו לכך. אם הציג בפנינו תוכניות קודם, הגדרנו בחוזה מה הסטיות המותרות. ולכן, אין לי כל פעם סיבה לחזור לדיירים ולתת להם ריג'קטים, זה לא ייגמר. ולכן תשימו לב מתי אתם נותנים כוח לדיירים. עם זאת, למה שדיברת קודם, דיירים יבואו אליכם ויגידו לכם, איך אתם לא נתתם לי בחוזה את זה? ואם תהיה בעיה, יבואו ויחפשו ויגידו, אתה התרשלת. היית צריך לתת לי אפשרות לעיין בתוכניות. כי אם היית נותן לי את האפשרות, הייתי יכול לעלות על הסטייה שהוא הגיש אותה כבר, הוא הגיש הבקשה כבר עם הסטייה. לכן, כעורכי דין, אנחנו צריכים להכיר את הלקוח שלנו. אם הלקוח שלנו לקוח שמעוניין בפרויקט ומקדם את הפרויקט טוב, אפשר לתת לו קצת יותר כוח. אבל אם אנחנו רואים שזה לקוח שיתחיל לעצור את הפרויקט כל שלב ושלב, מזה להיזהר. אז הגדרנו מועד לחתימות. אחרי שהגדרנו מועד לחתימות, חתמו אחוז ההסכמה הנדרש. יש, אחרי שיש לנו חוזה, שוב פעם, הערת הזרה, לא הערת הזרה, לא ניכנס כרגע לדיון הזה בזמן שנותר לנו. אם רשמנו לדוגמה הערת הזרה, מתקדמים הלאה, שלב שצריך להגיש בקשה להיתר. היזם מגיש בקשה להיתר, לוועדה צריך להגביל אותו בזמן. כמה זמן יש לו להגיש את הבקשה להיתר? שימו לב להגשת הבקשה ולאשר את הבקשה. מה ישר יבואו ויגידו לי? זה לא תלוי בו, זה לא בשליטתו. הוא יודע כמה זמן העירייה? אז בואו תשמעו. כמי שהיה בעבר גם ממלא מקום יו"ר ועדת תכנון ובנייה. שנייה. משפיע, אבל רגע. יש הרבה חוקים שאנחנו מגדירים זמן, אבל אף פעם הזמן הזה לא פינוי סוחר, הגדרנו חודשיים, אבל זה לוקח חצי שנה. יש הרבה דברים שאנחנו מגדירים בזמן. שמעו. הרפורמה עדיין עוד לא... הרפורמה כרגע אנחנו רק מתחילים להבין אותה, ליישם אותה. בואו נבין. יזמים הרבה פעמים מגלים שפרויקט לא כלכלי להם בזמן העבודה, הם יודעים איך לעכב את זה גם בוועדה ולתקוע את התיק הזה. והתיק הזה נמשך ונמשך ונמשך. יודעים לעשות את זה. אנחנו לא רוצים להיות בידיים שלהם. אנחנו רוצים להגביל אותם בזמן, כל עוד הם עשו כל דבר שמוטל עליהם. כל אשר ביכולתם. נכון, זה נתון לפרשנות, האם עשו או לא עשו. אבל אנחנו רוצים להגביל אותם במועד, כל עוד הם עשו כל מה שהם יכולים. אם הם יבואו ויראו לנו שזה באמת לא היה תלוי בהם, שהם הגישו בקשות, שהם רצו בוועדה, לא יוכל לטעון נגדם, ניתן להם אורכה. אבל אני רוצה כל דבר מוגדר ביעד מסוים, עם מועד מסוים. מה סבירות? שנה.
תן לי מועד. אתה יודע, חלק יגידו לי לא מוכן, אני רוצה חצי שנה. שנה. תן 8 חודשים, 9 חודשים עם אפשרות לעוד 3 חודשים. להוציא יותר לדוגמה. שוב פעם. תלוי בפרויקט, שוב פעם. אתם תראו בחוזה, יש לכם 2 חוזים, בכל חוזה זה מוגדר שונה. קיבלנו יותר בנייה, מתחילים את הבנייה. עבודה שלנו, כעורכי הדין של הדיירים, לא מסתיימת בחוזה. שימו לב, אנחנו ממשיכים ללוות אותם, ממשיכים לחתום בשמם, בודקים כל פעם אם יש דייר שרוצה לקנות או דייר שרוצה למכור, לא כחברה משכנת, שגם גובל ותשלום. צריכים להתחיל לטפל בעברות האלה. סליחה, זה זמן, עלויות. אם הדייר, אחד הדיירים רוצה למכור את הדירה, צריך לטפל בזה במחירי הדירה, הוא לא מוכן לשלם על זה כסף. שימו לב, אם דיברנו על זה, גם בחוזה אנחנו נגדיר סעיף מיוחד לעניין העברת זכויות, שניתן להמחות ולהעביר את הזכויות האלה. נקודה בעניין הזה, הגענו עד היתר, שימו לב, במיוחד בתמ"א 2, הבעיה אם אנחנו מייצגים יזם עכשיו, אתם בכוח יזם, אם אני מייצג עכשיו פרויקט כזה, ויש לי דיירים לעניין חובות, יש דייר עם משכנתה, רבותיי שימו לב, זו נקודה שאיתה אנחנו ככה לקראת סיום, 200,000 שקלים הלוואה על הדירה. מה קורה בהלוואה? אנחנו מדברים על תמ"א 2. בהלוואה, הבנק ייתן ערבות בנקאית אוטונומית לגבי ה-200,000 שקל. לא ערבות חוק מחר. כבר אני אסביר הכל. תנו לי בבקשה כמה דקות, תבינו את זה. יש ערבות חוק מחר, אמרנו שנותנים לגבי שווי הדירה העתידית, תמ"א 2. נכון? דירה שווה היום 100,000 דולר, תהיה שווה 400,000 דולר, נותן להם ערבות 400,000 דולר. באתי ועכשיו אני אומר, הדירה יש עליה משכנתה של 200,000 שקל. אני אתן ערבות חוק מחר, שהיא תהיה על סכום שווי הדירה העתידית, פחות 200,000 שקלים, אבל על ה-200,000 שקלים אני אתן ערבות בנקאית אוטונומית, לא ערבות חוק מחר, זה עלות ערבות שעולה לי הרבה כסף. אני צריך להעמיד כסף כנגד בבנק. לכן שהקבלן בא לעשות את הפרויקט, הוא צריך לקחת, היזם סליחה, הוא צריך לקחת בחשבון את ההלוואות שיש. זה קל. מה הבעיה הגדולה שלא לוקחים בחשבון גם בכוח יזם, גם בכוח דייר? מה קורה אם הדייר שיש לו 200,000 שקל רוצה למכור את הדירה? אבל למי הוא מוכר את הדירה? לבן אדם שהוא משקיע, הוא לא קונה למגורים. הוא לוקח 900,000 שקל. למה? הוא לא קנה ב-100,000 דולר דירה, הוא קנה אותה במיליון ומשהו. מה קרה עכשיו? יש לנו הלוואה, אחרי תהליך מסוים, של 900,000 שקל. מה היזם צריך לתת עכשיו? ערבות בנקאית אוטונומית על 900,000 שקל. כל התחשיב משתנה ליזם. לכן אנחנו בהסכמים שלנו, לא תראו את זה בהסכם שפה, בהסכמים שלנו מגדירים מראש שהוא רשאי להסב את זכויותיו או להעביר או למכור, כאשר אם במידה והקונה החדש שיקנה מהבעלים הנוכחי דירה, הוא יצטרך לממן את כל העלויות לגבי ההפרש שבין הערבות האוטונומית על ה-200 עד ה-900, על ה-700,000 שקל פער, היזם לא יישא בזה. שימו לב, לא מתייחסים לזה, לא ראיתי חוזה אחד כמעט, אולי אחד שמתייחס לזה. סליחה? הדייר הצד ג' שירכוש, יצטרך לקחת על עצמו את זה, או מי שמוכר לו, אחד הבעלים, זה עניין ביניהם. אני שמייצג יזם, יידרש לכך בהסכם שאני מאפשר להסב ולמכור את הזכויות לצד ג' בתנאי והוא ייקח את זה על עצמו. רבותיי, נסיים רק בנקודה אחת בעניין הזה, אני רוצה שתדעו, שזה קל עוד בטאבו. אם מדובר על מינהל, זה סיפור בפני עצמו שעליו אפשר לדבר לבד 4-5 שעות. שנייה. רבותיי, אתם רוצים שנחזור על העניין הזה של הערבות? אין בעיה. שימו לב, יש לנו עכשיו דירה, בעלים במסגרת פרויקט תמ"א. 2. יש 200,000 שקלים הלוואה על הדירה. מה אמרנו שאנחנו נותנים לבעלים? ערבות חוק מחר, נכון? יפה. ברור? ערבות חוק מחר? יפה. כשאנחנו באים ואומרים, יש משכנתה 200,000 שקלים. דירה אחת 200, דירה אחת 500, דירה אחת 300. עשינו טבלה בהתחלה. אתם זוכרים? הטבלה שדיברנו עליה, של מי בעלים, מי לא בעלים, מי חוכר, מי הבנת הזכויות שלו. נרשום שם גם מה המשכנתאות קרן, מה רשום בטאבו.
לא מבקש כרגע מכתבי כוונות, שנדע מה המשכנתא הנוכחית. הערכה. יכול להיות שונה כבר היום. יכול להיות שמחקו כבר את המשכנתא. באופן כללי. אם יש מחיקת משכנתא, גם להביא את האישורים. ברור. אנחנו מדברים כרגע, אנחנו לא רוצים להיכנס לעומק. שנייה, שנייה. 200 אלף שקלים לוקחים דייר ספציפי, לצורך הדוגמה. 200 אלף שקלים הלוואה. בא אותו דייר, בהסכם אפשרנו לו למכור את זכויותיו, למכור את הדירה. בבקשה. מחר את הדירה, אין בעיה, תמכור אותה. אל תשלם לחברה משכנת, אל תשלם כלום. תמכור את זכויותיך. תן לי הערת עזרה, הדייר החדש נכנס בנעליך, על הכיפה. עם זאת, שמייצגים יזם, תיזהרו מהמצב שהרוכש החדש יבוא ויבקש משכנתא גדולה יותר. במקום 200 הוא ייקח 900. מי יצטרך לממן את זה? היזם. או שאם יש בנק מלווה, הבנק המלווה יעצור את העסקה. הוא לא יסכים לזה. הוא לא יסכים עכשיו לתת 700 אלף שקל נוספים. למה 700? כי הייתה משכנתא 200, שאני לקחתי את זה בחשבון. ידעתי שאני צריך לתת 200. אבל עכשיו אני מקבל משכנתא שאני צריך לתת 900 אלף שקל במקום 200. זה מחוזז מערבות חוק מכר. אבל העלות שלי של ערבות אוטונומית, אי אפשר להשוות אותה לעלות של ערבות חוק מכר. זה מפחית הדיירים, אבל לא? שמע, עם כל הכבוד להפחית הדיירים, יש פה תנאי שאומר, שמע, אתה רוצה למכור, בזכות הפרויקט מכרת את הדירה בשווי הרבה יותר גדול. אז יהיה פה עלות, כמה עולה? אחוז, 0.8 מגובה, לא מדובר על סכום, אבל אותו יזם זה עלות גדולה מאוד. רבותיי, דיברנו היום על ההתנהלות. יש לכם במסגרת המסמכים הסכמים. הנקודות שדיברנו עליהן מגלמות בתוכן גם את ההתנהלות מבחינת החוזה. תקראו את החוזה. אני נותן לכם גם, נתתי בהפסקה גם את המייל שלי. יש את זה במצגת. מי שיש לו שאלות גם כן, מוזמן לפנות אליי גם באימייל. אני אענה עד כמה שניתן. באימייל שלי אני אענה לכם, ואנחנו, אני מאמין, ניצור גם כן בהמשך הרצאות נוספות. המצגת, שנייה אחת, המצגת תעלה באתר של המכללה. תודה רבה, חתימה טובה לכולם.